אם אני רוצה. הדף היומי, שיעור למתחילים, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים למד א', למד ב' ולמד ג', בבראשית כרך ג'. אנחנו לומדים היום מאות נון והלאה בעמוד למד. הגענו למדור השישי. מדור השישי הוא מדור החסד. מדור החסד, מה זה מדור? מדור זה כוח הפעולה, כמו החגת, כמו צד הגוף של אותו היכל שהוא הראש. כל ההיכל הוא מלכות, כל ההיכל הוא העני של האדם. ההיכל השישי הזה, אומר הוא מדרגת החסד, הוא קרוב למלכות שמיים. דיינו קרוב לתפיסת האמת. כי מלכות שמיים היא האמת, היא התכלית, שמיים זה נקרא תכלית, היא התכלית שמשפיעה לאדם להלך למקום האמיתי והנכון. כי התכלית זה כמו המטרה שאליה האדם צריך להגיע. אז ההיכל השישי הזה ניזון ממלכות שמיים. ואומר שהוא קרוב למלכות שמיים, דהיינו למלכות הפנימית הנקראת מלכות שמיים. ובו יש אוניות ונערות ונחלים שמתחלקים ויוצאים מהמים. מהמלכות המכונה בשם ים. מה עושים מהבחינות האלו? יש הערות, הערה או הערות שמושפעות מהתכלית, שהן נקראות אוניות, נהרות ונחלים. אוניות זה צד העני של האדם. נותנים לו השפעה לחוש את העני האמיתי שלו, אבל הוא לא יכול לחוש את העני בלי תנועה. והתנועה של העני מתקיימת עדיין לא בים הגדול, אבל בנהרות ובנחלים. ובנערות ובנחלים האלה, ואולי יש קצת בים הגדול למי שזוכה, אבל הנערות זה כמו חגת, ונחלים זה כמו נעי. זה בחינות שבהם הוא קצת יכול לחוש את העני האמיתי שלו, אבל הוא צריך מסעים. ואומר שיש דגים. דגים זה מלאכים. למה דגים זה מלאכים? דג לא קשור לארץ, הוא קשור למים. כמו אוף. שלא קשור לארץ, קשור לאוויר. רק היבשה היא בחינת הארץ, היא בחינת המלכות. נכון שים זה מלכות, אבל אין בו את הארץ. וזה מספר לנו שעדיין זה דומה למלאכים שאין להם את בחינת הרצון לקבל כמו לאדם. ולכן אומר שהדגים, הדגים הם כמו מלאכים שנמשכים מגיעים אל בחינות. שהם נעים לארבע רוחות העולם. איך הם נעים? הם נעים לפי האוניות. לאן שהאוניות הולכות? ככה הן הולכות. כך אומר לנו בנון א'. אומר, באותם השעות והרגים שהאוניות נוסעות, נוסעים המלאכים כולם, לצד זה ולצד זה. כלומר, לאותו הצד שהאוניות הולכות. העני של האדם צריך לנוע. העני של האדם צריך לזוז. אוניות זה מלשון עני. העני צריך לנוע. לאן התנה? לאן שהתנה יש המלאך ששומר עליך, שמוליך אותך. שמראה לך את הכיוון. מי זה המלאכים האלה? כל התנועה האמיתית של האדם היא בבחינת ימין, שמאל ואמצע. אבל יש לנו ארבע רוחות. נכון. ימין, שמאל ואמצע, דהיינו, מי ימין? לצד דרום. כשהוא הולך לצד ימין, מיכאל שומר עליו, המלאך מיכאל. כשהוא נע לצד צפון, המלאך גבריאל שומר עליו, כוח הגבורה של האדם, כי בצפון שיש שם חוכמה, צריך קצת גבורה שם. בצד המזרח שהוא קו אמצעי שצריך את הסופיות הזאת של המלכות לחבר לאינסופיות של האמונה שהיא אינסופית, זה רפאל, שזה מלשון רפואה. והאחרון זה המלך אוריאל, שהוא בצד המערב. כשהאוניות נוסעות, אז יש כוחות כאלה ששומרים עליהם בדלת רוחות ומביאים אותם למקום הראוי והנכון. זה, לכן המדור הזה הוא מדור מאוד מאוד גבוה. ואם אדם רוצה להיות במדור החסד, הוא צריך לעבוד בצורה של חסדים. צריך שתהיה בו זהות של מידת החסד. הוא אומר לך, במידת החסד שבך, כשאתה תהיה במקום הזה, אז אתה תוכל לחוש שמכוונים אותך משמיים, ממלכות שמיים, להשיג את ה... מעין הדרכה פנימית ראויה למקום הנכון. והמלאכים מלווים אותך. המלאכים שומרים עליך.
והמלאכים האלה הם לטובתך. כמו המלאכים שבאו לאברהם אבינו והדריכו אותו בכל עניין אחרי ברית המילה. לכן כשאדם רוצה להיות במקום אמיתי, במקום שקרוב למלכות שמיים, אז הוא פתאום מקבל הדרכות. לפעמים אדם בועט בהכל, כאשר הוא מקבל הדרכה ולא ממושמע לה. ואם הוא מקבל הדרכה ולא ממושמע לה, אז הורגים אותו מהמדור הזה. לא נשאר שם. ואנחנו נמצאים פה בעולם הזה, ומספרים לנו על המדורים כדי להדריך אותנו, שיש לנו כל מיני מקומות נפשיים כאלה, שכשאתה מגיע אליהם, תבין שיש מקום נפשי כזה בעולמות העליונים, שמשם אתה מקבל איזושהי הערה, בלי שאתה יודע מזה אפילו. ואומרים לך, תכוון את עצמך למדורים האלה, למדורים הגבוהים. ואם אתה מרגיש פתאום שיש לך איזושהי הדרכה והיא נעלמה ממך, תדע לך, זה בגלל שבגדת בהדרכה. מה זה בגדת? דיינו, לא פעלת אותה כראוי. עכשיו, לכולנו זה קורה. אנחנו צריכים אבל להשתדל, לדעת מה כיוון ההשתדלות שלנו. כיוון ההשתדלות שכשאתה מקבל הוראה, וכל אדם חש, הנה, אני יודע שזה דבר אמיתי, אבל מה אין לי כוח לעשות, יש לי תירוצים, כל מיני תירוצים למיניהם, שאנחנו לא מצליחים לעמוד בדברים. צריכים לעשות השתדלות, לעשות את ההדרכות שאנחנו הבנו שהן נכונות, שזה דומה למלכות שמיים שהדריכה אותנו. ואז כשמלכות שמיים לוקחת את העני שלנו, בנערות ובנחלים, שזה בתענוגות שלנו נקראים נערות ונחלים, כי זה מים, ומים זה תענוג, או בדרכי התורה, בלחלוכית שבחיים, אז אסור לנו לזייף. כי אם מזייפים, זורקים אותם למדורים יותר תחתונים. ואז אתה מרגיש שאין לי הדרכה, אני לא יודע מה לעשות. אבל אני לא יודע מה לעשות בגלל שאני נזרק, זורק את עצמי מהמקום הזה. כמובן, לא מדבר פה ישירות על העבודה של האדם, אבל כל הזוהר מדבר כדי שנבין מה דרכי העבודה שלנו. אז מה אנחנו צריכים להבין מהמדור השישי הזה של החסד? יהודי יקר, מדריכים אותך מלמעלה באותם רגעי חסד שבהם אתה מצוי. שמור עליהם, תנצור אותם בלבך. אל תוותר עליהם ואל תקלקל אותם בגאוותך לבנות דרכים אחרות כי לא נוח לך. זה מה שאומר לנו המדור השישי. עוד נון ב'. מדור שבי. ומדור העליון על כולם. ושם אינם נמצאים רק נשמות הצדיקים. ששם מתענגים הנשמות באותו זוהר העליון, ומתענגים שם במעדנים ותענוגים עליונים. ולא נמצא שם רק הצדיקים מלבד. לא נמצא שם מלאכים, רק נשמות הצדיקים. למה? מלאכים, הם באים כדי לעזור. כשהגעתי כבר לתכלית, אני לא צריך עזרה. המדור השביעי הזה הוא כנגד הבינה, כנגד הגר, המוכין, אותה שלמות, אותה דבקות בהשם. כי הגעת לדבקות, אתה כבר לא צריך עזרה. אתה שם כבר. זה כמו עולם הבא, כמו לעתיד לבוא גם. עתיד לבוא ועולם הבא זה שתי בחינות בבינה. כשהגעת לבינה, כבר הגעת להכל. שם אתה כבר מחובר. כשמגיעים לאלף השמיני, כשגומרים את האלף השביעי הזה, שזה גם אפשר להגיד שזה כמו האלף השביעי, אבל זה מחובר לאלף השמיני, השמינית שבעי עשירי הם כאחד. כבר אין ביניהם הבדלה של זמן. וכל הגר נחשבים כאחד. ולכן במדור הזה השביעי, כל המציאות של האדם היא מציאות של שלמות. איך ניקח את זה לחיים שלנו? יש לנו רגעים של שלמות. ברגע הסעודה, ברגע של שבת, למשל, ברגע של קשר חזק מאוד שאתה מרגיש בתפילה, באותו רגע של השראה רוחנית עליונה. לא הדרכה, השראה רוחנית עליונה. גילוי אליהו. כשאדם מגיע למדרגות כאלה, הוא צריך להודות להשם יתברך על המקום הזה, ולהשתדל לעשות לו סימן, הנה, זה המקום הזה, כדי שידע לכוון את נפשו עוד פעם לבוא למקומות האלה. ולכן, כל פעם כשאתה חש במדור הזה, שאתה אומר, אני פה לא צריך שום עזרה, אני מרגיש ישירות עם הבורא, כך סימן שלשם אתה רוצה להגיע שוב. עוד אומר לנו, שיש מדורים עליונים ומדורים תחתונים, והמדורים העליונים הם כנגד המדורים התחתונים. רק יש ביניהם הבדל, שהמלאכים, דהיינו העזרה שאנחנו מקבלים במדורים התחתונים, הם בדמות של בני אדם. אם היינו רוצים לעשות השלכה לעולם הזה, אז יש כוחות ממש בעולם הזה שעוזרים לך. בצורה של תלמידי חכמים, ספרים, סופרים, חברים, קהילה, עם ישראל, וכן הלאה.
זה דברים ממשיים שיכולים לעזור לך. זה בעולמות התחתונים. בעולמות העליונים זה כוחות נפש. אז כשאתה מתעסק בעולם הזה, תעזר בהם. תעזר בהם. המדורים האלה, העליונים והתחתונים, הם דומים. גם במדורים העליונים יש מלאכים. וגם שם יש לפעמים שהם מתראים כבני אדם. אבל לפעמים, מחזר ולמעלה, מתראים כדבר מופשט לחלוטין. לכן, תשתמש בכוחות האלה שיש פה בעולם, ולא תגיד, אני לא צריך את המעשה, אני רק למעלה. אתה צריך את המעשה. צריך את הסביבה, גם שנראית לך כגשמית, שתומכת בך לעשות את העבודה. זה אמר לנו, באות נון דלת, באות נון גימל, באות נון דלת אומר לנו, עולם הזה הוא נקרא תבל, אינו מתקיים על עומדו רק בשביל הצדיקים, שהם גופים קדושים המצויים בעולם הזה, שבשבילם העולם נברא ובשבילם הוא מתקיים. מה זאת אומרת? מה, כל השאר זבל? מה, כל השאר העולם לא צריך אותו? תשובה, וסליחה שאני אומר את זה בצורה כל כך חדה, רוב העולם הם סטטיסטים, כמו עצים ואבנים. כשאמרתי את זה פעם, אז כמעט סקלו אותי באבנים. למה? איך אתה מדבר? תדבר יפה, תגיד אנשים חשובים, אנשים טובים, אנשים צדיקים. אבל רוב העולם, מי שלא מתעסק בדרך של רצון לקרבה להשם, הוא כמו סטטיסט בעולם. וגם היחס שלנו אליו הוא כמו עצים ואבנים. מה הכוונה? לשימוש. משתמשים בו, הוא רק איזשהו נקודת מגע שלנו בחיים, כדי שדרך נקודת המגע הזאת אני אוכל להתקרב יותר להשם. כדוגמת בעלי חיים. עד כדי כך אומר בעל הסולם בהמשך, ולפי שאין לכל שאר הבריות שום ערך לפי עצמם, הם נחשבים כמו שאינם כאן. למה? כי הם באים רק לשמש. יד מצד עצמה כאילו לא קיימת. אם היא קשורה לגוף, היא קיימת. גוי, מצד עצמו, אם הוא לא קשור לישראל, הוא כאילו לא קיים, מבחינתנו. לכן אם אני מתייחס אליו רק כגוי, כאילו התייחסתי אליו רק לפרט שלו שהוא מצוי בפני עצמו בלי קשר לישראל. אבל יש לזה גם השלכה יותר למעשה. שאם אתה מתייחס למעשה שאתה עושה, שמעשה זה צד גוי, ואתה לא מתייחס אליו לנקודה הפנימית שמקשרת אותך לדבקות בהשם, לא מקשרת אותך למשהו פנימי יותר, אז זה כמו גוי, אין צורך בו מצד עצמו. הוא כאילו לא קיים, כאילו לא עשית כלום. בזבזת מאמץ, ואפילו אם נהנית, רשעים בחיים נקראים מתים. זה כמו דבר מת. תענוג מת, אבל אני מרגיש חיות, אתה צודק. נתנו לנו להרגיש ככה, אבל זה כמו דבר מת. ולכן אדם צריך לראות שהעולם, כמו שיש את המדור השביעי בבחינה העליונה, ששם יש רק נשמות, וזה מעין השראה עליונה, אותו דבר בארץ, התחתונה, יש את התבל הזה שנבנתה, שישפוט תבל בצדק, דהיינו שהאדם, העני של האדם נשפט, או נאמר ככה, יש מקום באדם לאותם בחינות נעלות שבשבילם מתקיים הכל. שזה נקודת הצדיקות שבאדם. נקודות של ההשראות העליונות. ששווה לנו לחיות, לא רק ששווה, נכון, להקדיש את כל מה שלנו מסביב בשביל אותן נקודות עילאיות של הקשר לבורא. של תפילה, של מעמד נשגב, למשל בהתוועדות חברים, במועדים מסוימים, בשבתות כל שכן. ולכן את המצבים האלה צריך להחשיב מאוד. באות נון ה' רוצה ללמד אותנו, להתחיל ללמד אותנו בין חזרה על זין נחלות דהר העילה, תוך כדי לימוד של מראות הסולם, שהוא לימוד קשה. שוב למתחילים אנחנו לא נלמד את מראות הסולם, רק נלמד שם קטעים קטנים. אנחנו נלמד בעיקר את הסולם. אבל מראות הסולם, יחד עם הסולם, בא לתת לנו בחינות יותר ממוקדות על ההיכלות. אבל כדי להבין קודם, נבין מה ההבדל בין היכל, מדור ורקיע. אז רקיע
רקיע זה צד הזכר. היכל זה צד הנקבה. אם היינו רוצים לדבר על נפש האדם, היינו אומרים, הרקיע זה כמו צד המחשבה. ההיכל זה הלב. ולכן יש איזושהי זיקה בין איך שהמחשבה בנויה לבין איך שהלב בנוי. למה? כי הלב צריך לקבל מהמחשבה. הנקבה צריכה לקבל מהזכר. הגוף, הלב שהוא מלך הגוף, צריך לקבל מהמוח שהוא מלך הראש. אז יש זיקה ביניהם. אבל אנחנו בעיקר לומדים על ההיכל. בתוך ההיכל הזה יש מדורים. שהמדורים זה כמו הידיים שיוצאות מהחזה, שהם מבחינת כלי המעשה של האדם. כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל. זה הכוח של הידיים, זה כמו המדורים. שזה מבחינת החגת. שזה המדורים. אז הגוף בנוי מבחינת היכלות ומדורים. שההיכלות זה צד הכללי, הפנימי יותר, שהוא החשוב, הוא כמו המוחין של הגוף, שזה הלב, ויש את כלי העשייה שהם המדורים, שהם כמו החגת, חגת זה חסד גבורה, זה כמו הידיים, ותפארת זה כמו החזה, ואני רגליים ויסוד. אז זה היחס ביניהם, ואיתם צריך לפעול. על הבסיס הזה, הוא רוצה לפרש לנו שוב את ההיכלות, ואומר שההיכל הראשון, ההיכל הראשון הוא היכל היסוד, היכל האלף, ממטה למעלה. יש שם רוח שנתמנה לשמותיהם של הגרים שנתגיירו. דיינו, הגרים שנתגיירו, יש שם מלאך שקוראים לו רחמי קל, רחמי ואחר כך קל, שזה רחמים של העליון, שלוקח את נשמות הגרים ונהנים, כאילו מספח אותם אל העליונים, אל עם ישראל. ההיכל השני הוא היכל ההוד. מה יש בהיכל ההוד? יש את התינוקות שלא זכו בחייהם בעולם הזה ללמוד תורה, אבל הם היו אנשים ישרים וטובים ורצו, רק תינוקות שנשבו או שהתחילו ללמוד ולא הגיעו לנקודה הפנימית בדברים שלמדו. דיינו, עשו הכנה, היה להם קיום, היה להם שיעור קבוע, היו לומדים, רק לא הצליחו להגיע לפנימיות הדברים. צריך ללמד אותם. יש המלאך מיוחד שמלמד אותם. עומד בהיכל הזה ומלמד אותם. מה אנחנו עושים עם זה לדרך עבודה, ואיך משתמשים בזה, זה בעזרת השם נרחיב בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.